צוות השיפוט למשחק הזה שמוביל את הצהובים של מכבי נתניה ואת האדומים של הפועל תל אביב אל מרכז המגרש. פינטילי הוא הקפטן של הפועל תל אביב במשחק הזה. ברק לוי בין קורות השער של מכבי נתניה. הפועל תל אביב פתחה את המחזור השלישי עם שיימן, אחורנית קוטליב, חתוקה, אלטמן ננסה להריץ קדימה את יחזקאל. היציאה היא של ברק לוי. בלם מכבי נתניה המגן ארוש עם כדור מצד לצד מחפש את מרגוליס, זה מגיע לפירס, אחורנית עכשיו לברי, מחליף מסירות, שולח שוב לפירס שבועט, הכדור הזה יוצא לחוץ והוא יש של מכבי נתניה. אבו עביד הציעה לא טובה של ברק לוי. שיימן מקבל כדור, עכשיו כדור הרוחב, עכשיו הביתה, ועכשיו הפועל תל אביב כובשת את השער הראשון לעונת 2015-2016 ועולה ליתרון של 1-0 בדקה ה-44 של המשחק. זה מצב, אתה יודע, אידיאלי. אם הכדור במסגרת זה גול. שמואל שיימן. אם הכדור במסגרת זה גול. עכשיו הוא גם רוצה לכבוש מול ארבעה שחקנים בצהוב שמציבים חם. בומבה, הוא זה שבועט. זה לתקרה של הרשת. חתוקה. ארוש. צהורי. מרגוליס. ברי. משתחרר, יורה, שוויון אחד! חמזה ברי מאזן את התוצאה, כובש את השער הראשון של מכבי נתניה. העונה, ילד בן 21 מקמביה, הוא האיש שסוף סוף כובש בשביל מכבי נתניה. אחת, אחת. נתניה גם קיבלו ביטחון אחרי הכל הזה, התחילו ללחוב קצת יותר. צליל חתוקה עודף פעם אחת, ועכשיו ברי עוד הרחקה. ארוש בועט, חתוקה עודף לקרן. פועל תל אביב עם כדור חופשי דקה לפני סיום ה-90, הכדור יוצא לחוץ. ביתה טובה, ביתה טובה מאוד. ההזדמנות האחרונה באמת של הפועל תל אביב לא תגיע, כי המשרוקית בפה ואלי חכמון מסיים את המשחק הזה 1-1 בין הפועל תל אביב לבין מכבי נתניה. בדיר בהופעת הבחורה שלו כמאמן הפועל תל אביב מצליח ללקט נקודה אחת.